ערוץ הספורט על המעבר של פאבריגס, אז 38% מהמצביעים חשבו שמדובר במהלך נכון, היתר הם כנראה אוהדי ריאל מדריד. אז גיל לבנוני, אתה יועץ התקשורת ודובר נבחרת ישראל בכדורגל. צייצן גדול? בינוני מטה. בפינת הטוויטר שלנו כאן בהתחלה היו בעיקר דברים שקורים בחול, ומסתבר שלאט לאט הטרנד הזה מגיע גם לשחקנים המקומיים שלנו. ברדה, עוואט, יוסי בניון, התחילו בציוצים. כן, זה התחיל בעצם, אני חושב, משיחה שלנו בלובי. בזכותנו. כן, ברור, זה שקוף. אבל זה התחיל משיחה שלנו בלובי במהלך מסע הנבחרת בשוויץ, שחלק מהשחקנים באו בטענות לזה שמה שהם באמת רוצים להגיד לא מגיע החוצה לאוהדים שלהם. ואז אני באתי ואני אמרתי להם, חבר'ה, אבל יש פלטפורמה שאתם לא צריכים את העיתונות, מה שנקרא הממוסדת, תקשורת ההמונים כדי להגיע לאוהדים שלכם. אתם יכולים לדבר איתם ישירות. מה למשל? איזה מסר חשוב להם להעביר? את יודעת מה? בואי ניקח דוגמה ממה שקרה עם יוסי בניון במהלך המשחק. הוא הוחלף, אחד הדיווחים היה שהוא זרק את סרט הקפטן על הרצפה, שהוא סירב ללחוץ יד. יוסי אומר שזה לא היה כך. מה הבעיה? קח את הטוויטר, טק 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 טק, ואתה מגיע. למה עד היום זה לא תפס אצלנו? אני חושב שהכל מגיע אצלנו קצת לאט. אם הייתי מדבר איתך לפני 5 שנים שתהיה תוכנית בערוץ הספורט רק ברשת, הייתי אומרת לי, מה קורה? והנה אנחנו פה. אני רואה קדימה, גיל. אני חושב שהיום, אם וויין רוני מספר על השתלת השיער שלו ומעלה תמונות של השתלת השיער שלו בטוויטר, זה עדיף לוויין רוני לעשות את זה, מאשר שזה יצא באיזשהו צהובון ויצחקו עליו. אולי שחקנים צריכים להתחיל להראות את הסרת השיער שלהם. אולי, הכל יכול להיות. אבל למשל, אם מישהו יכול לדבר עם יוסי בניון ולהגיד לו, תגיד לפרננדו טורס שאנחנו רוצים שהוא יפתח טוויטר, ויוסי יכול לענות לו ישירות ולהגיד לו, אתה יודע מה, אני אנסה לשכנע אותו, ומישהו אחר אומר, יוסי, זה לא באמת אתה, אז הוא אומר, חכה רגע, מצלם את עצמו עם פרננדו טורס, ומעלה את זה לטוויטר שלו, ואז אנחנו רואים שזה באמת יוסי בניון. אז יש לנו איזושהי פלטפורמה של השחקנים לדבר עם האוהדים שלהם, וזה מה שחשוב, זה לא רק לדבר ולהוציא, אלא גם להקשיב. האוהדים יכולים לדבר, אתה יכול להאזין, אתה יכול להקשיב להם, ואז אם יש לך איזשהו קשר ישיר עם האוהדים, אתה יכול לטפח את התדמית שלך בצורה יותר טובה, כי אם מישהו אוהד שלך, ונוצר קשר אישי, ואת יכולה לדבר איתו, אז זה נהדר. אם אני, בתור ילד, הייתה לי אפשרות להיות בקשר ישיר עם ברוך ממן, זה היה נהדר. תגיד, מה עם פרננדז? טוויט? טוויט, בטוויטר של ההתאחדות לכדורגל כרגע, ודיברתי איתו על זה, הוא פתוח לזה, גם ללואיס יש בלוג בצרפתית, אז אנחנו יכולים לו לצייץ, הוא מדבר איתנו, אנחנו מצייצים לו את זה בעברית, ועושים את זה, אם זה יוסי, אם זה דודו, אם זה ברדה, אם זה דקל, אם זה אוהד לויטה, מאור בוזגלו. אני חושב שהקשר הישיר הזה, תשמעי, אנחנו ב-2011, אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה שכל הקשר בין אנשים משתנה לטובה, ואם אנחנו יכולים ליצור קשר ישיר באמצעות הדבר הזה שנקרא סלולרי או מחשב, ולדבר עם השחקנים שאנחנו אוהבים, איזה כיף. מתי נצייץ מונדיאל? מתי נצייץ מונדיאל? בואו נצייץ פיורו קודם. אינשאללה. תודה רבה, גיל. תודה. כבר היינו